שי אחד בלילה. שלום שלום, קניות טויביס, אני לוזר של מניות, ריץ מונופולים ומרוויח. ניירות מצוירים. תקשיבו, שאלתך. סוחר גביעים מדופלם. סוחר קווים, כן. תראה, נניח שהשוק הגיע פה, עלה למעלה, הוא לא הצליח להגיע עד הסוף. לאן הוא נחת? נחת לפיבוט, אתה רואה? הוא עלה למעלה, הגיע לפיבוט, עבר אותו? הוא לא ימשיך. הוא היה חלש מדי, אין לי פה ווליום, הוא היה חלש מדי, ירד למטה, אתה בערך 50% פה. תבדוק את זה, זה בדיוק 50%. למה? מה שמצויר לך פה זה הפיבוטים של כל יום בנפרד? כן. יפה. אתה 50%, עלה למעלה, 50% עוד פעם של הריינג' הזה, ירד למטה לבדוק אותו. זה מבחינת איך עובדים עם פיבוט פוינט. הוא ירד למטה, נגע בו, עלה למעלה, נגע בו, ונגמר לו היום פה. זה כבר סוף היום. זה סוף היום, אנחנו כבר לא מחשיבים אותו. אנחנו עובדים מהאזור הזה עד האזור הזה. זה האזור של הסחר. היום התחיל, היה דשדוש, שוק נפתח, ירד למטה, עכשיו הסוחרים רוצים לבדוק אם השוק באמת יורד או לא יורד. העלו אותו למעלה, נגע בפיבוט, ירד למטה, היה מאוד מאוד חלש, ירד, הגיע לפה. עכשיו, כולם התחילו כבר למכור פה. למה הם התחילו למכור? כולם פוחדים שהם יגיעו, נגיד השוק יגיע לכאן, ואז כולם התחילו למכור אותו. אז אתה רואה פה, הפחד כבר גרם להם להתחיל למכור את הסחורה פה. עכשיו, הם עשו, זה לא עלייה, זה שורטיסטים שנתנו פקודות קנייה, מה שהם מכרו פה למעלה, זה הריאקשן שלו, זה האזור הזה. אז פה לדשדוש, כיוון שלא היו פה קונים, שירימו את השוק נפל למטה, לאן הוא נפל? הגיע עד לפה. חרד בבוקר, עוד פעם, אותו דבר. ירד, עלה, עבר את הנבלה, את הפיבוט פוינט, עלה ל-R1, נעצר פה. יונתן, כן. כל זה טוב ויפה בדיעבד. מה אתה עושה תכלס בשטח? מה עשיתי היום? היום השוק עשה דבר כזה. היום עבדתי בואו נעבור על הטריידים שעשיתי היום. תסביר לנו על הבולינגר המיוחד, תסביר לנו על הממוצעים, תסביר לנו על ה-ADX, על הכל. אני אסביר לך מה עשיתי היום, בסדר? מה עשיתי היום? שוק היה פה, אני הגעתי לשוק שהשוק היה באזור הזה, בסדר? כן. אני ראיתי ככה, השוק היה מתחת ל-200, אתה רואה את הקו 200? זאת אומרת שהשוק חלש מאוד, מאוד חלש. הוא גם היה מתחת לקו 50, מבחינתי זה מסמל תחושה מאוד מאוד גדולה. פה השוק התחיל ללכת למטה, ומה הוא עשה פה? הוא התחיל ללכת מתחת לבולינגר, שזה עוד סימן שלי. נכנסתי פה לשורט, פה באזור הזה נכנסתי לשורט, בסדר? שורט עבר לפה, עבר לכאן, עלה למעלה, אני ידע כשהוא יחזור למטה ויבדוק אותו. בואו נראה ווליום. עכשיו, פה, אתם רואים שהשוק פה הוא גבוה, יש לי פה ווליומים גבוהים למעלה? זאת אומרת שהוא נמשך למטה עם ווליומים. והיה לי פה ווליום מאוד חזק, אתם רואים את הווליום השחור הזה פה? נתן לו פה מכה, זה לא יעשה מה שיעלה אותו למעלה. שרתי, ואז הוא ירד לכאן, נתן את ההמר הזה. בהמר הזה אני יצאתי החוצה. אני יודע שיש המר הזה שהוא חצי, והקונים, אם אני אגדיל אותו עוד טיפה, המרחק של ההתנגדות... רגע, יש לי שאלה. למה לא יצאת בהאמר הזה? היה לך את כל הסיבות, הוא נגע ברזיסטנס, קיבלת האמר, ועוד אחר כך גם קיבלת תבנית, אתה יודע.
אחלה תבנית לעלייה. כי אני הסתכלתי על S&P 500 והיד שלי היה פה. למה? אגיד לך למה. היה לי פה, היה לי פה דבר כזה. בסדר? היה לי כאן דבר כזה, אני חיכיתי שהוא יגיע לפה. אתה רואה? אני סוחר כלבים. אוקיי? הסימון שלי היה זה 1. נקרא A, B ו-C. בסדר? 2 למעלה ואת הקו הזה. לקחתי מכאן לכאן, כי שהוא יורד, לאן הוא יפרוץ? יפרוץ למעלה, לא למטה. זה היה 1, 2, 3. קצת לא מדויק, אפשר פה אולי לתת לו באמת בדיוק מקסימלי בדיוק שלו. אוקיי, היה לי יעד. עכשיו, כשהוא הגיע לכאן אני ידעתי שהוא עדיין לא הגיע ליעד, הוא היה באמצע הריינג', הוא היה מאוד חלש. תראו איזה פתיחה יש פה, תראו את הווליומים, יש פה ווליומים גבוהים לירידה. אני חיכיתי שהוא יגיע לכאן. כשהוא הגיע לכאן הוא נגע פה אני התחלתי למכור, פה מכרתי. אם תבדקו את הדף ששלחתי לכם היום, אתם תראו שזה היה בערך בשער הזה. תן לי. יונתן, מה? עוד שאלה, איך שמת את התעלה הזאתי בזמן נתון, איך שמת את התעלה הזאתי והלבשת אותה לפה? בזמן נתון לא יכלת לשים אותה, אם היית מעביר את הקו הזה לנקודה הזאת, היית משכפל את הקו, הוא היה אמור להיות פה, התעלה שלך הייתה אמורה להיות פה. אני נכנסתי לטרייד פה, זה כבר היה לי. איפה? אני נכנסתי לטרייד, הייתי כאן ככה, הייתי פה, זה היה המצב שלי שנכנסתי לטרייד. רגע, חכה, עד שאתה מדבר וזה, זה זז, לקח לזה זמן. איפה זה אתה אומר? אתה רואה עכשיו את המסך? כן, תן לזה תמיד איזה 6 שניות עד שזה נעצר אצלנו. אוקיי, כשאני נכנסתי לטרייד, היה לי כבר את הנקודה הזאת, שהיא הנקודה הכי גבוהה פה באזור. אוקיי. לקחתי אותה לנקודה הזאת, שהיא הנקודה השנייה בגובה. יפה, שכפלת את הקו, אתה צריך לשים אותו פה. לא, אתה מחפש significant high volume. יש לי significant high volume פה, יש לי פה significant high volume שזה הנקודה הזאת, ויש לי significant high volume שהוא פה, אבל פה אין נקודה, אז הלכתי לכאן. בווייקוף למדנו שאתה שם את הנקודות האלה significant high volume, שתי הנקודות ווליום חזקות. זה היה לי פה נקודת ווליום חזקה מאוד, זה הנקודה אחת. אני לא יכול לשים את זה פה, כי פה הווליום הוא קטן, אתה רואה לאן הוא מגיע? לא פה, כאילו בתעלות קלאסיות אתה אמור לשים אותו פה איפשהו. לא, אבל פה אין ווליום, אין פה ווליום, הבנתי, אתה מחפש נקודה נמוכה עם ווליום. אני מחפש או C או שפל שהוא בעל ווליום משמעותי. אוקיי, כי זה לא סימון קלאסי של תעלות. נכון, אבל זה נכון, אבל אחרי אני בדרך כלל הייתי שם תעלות במקום הלא נכון, אבל אחרי שלמדנו עם צחי, למדתי... עם מי? צחי. עם מי? למדנו... מיכאל, את זה אתה מוחק בהקלטה, כן? רק שלא עשו לי כיפה סרט. אז כשאנחנו למדנו ביחד, למדנו לשים את הטרנד ליין במקום הנכון. עכשיו מה אני ראיתי פה? אני ראיתי פה שהשוק מאוד חלש. מאוד חלש. והוא גם הגיע לאיזשהו מקום, הוא הגיע לאיזשהו מקום שהוא היה חייב לעשות נקודת מפנה ולעלות למעלה. הוא היה במקום שהוא היה חייב לעלות למעלה. היורו הגיע לפה, זאת אומרת, הוא היה חייב לעשות שבירה למטה, לא היה לו ברירה. הוא לא יכול ללכת למעלה פה. הוא גם בטרנד יורד למטה, הוא מתחת לקו. אתה לא יורדת, פשוט הבנתי שעכשיו... אתה לא יורדת, כן, אתה יכול את זה בעין. אתה מחפש את הנקודות בווליום הגבוה. כן, אתה פשוט מחפש את הנקודות עם הווליום הגבוה, בדיוק.
גם את העליונה. העליונה אין לי בעיה עם זה, כי זה בסדר כאילו גם בעין. אבל גם את התחתונות אתה מחפש ווליום גבוה. כן, כן, כן. פה היה לי פיק של ווליום. הפיק הזה של הווליום מאוד עזר לי פה. מאוד מאוד עזר לי, כי ידעתי שזו הנקודה. ידעתי שזו הנקודה, זה היה לי ברור מאליו. אוקיי. עכשיו, הטרייד התחיל ללכת. עכשיו, אני כבר לקחתי אותו פה, באזור הזה. אפילו יותר מוקדם. לקחתי אותו פה ודיברנו ואמרנו, אמרתי, הנה הוא פה, אתם זוכרים, היינו פה ביחד. יש פה איזה שעתיים. אני חיכיתי, ואז הוא התחיל לרדת למטגיע כאן. אבל הוא עדיין לא הגיע ליעד שלי. אני ראיתי מה עצר אותו סופורט 2. אבל הוא לא גמר את המהלך, היה לו עוד מהלך. אמרתי למיכאל, יש לו עוד מהלך. מיכאל ראה בדיוק את מה שאני ראיתי, כי מיכאל לא ראה את המסך שלי. אני אמרתי למיכאל, אני מחכה פוטנציאל שלו להגיע לכאן. מיכאל אמר לא, הוא יגיע לפה והוא יעצר. מיכאל, כל הכבוד, למה מיכאל ראה אותו דבר ממה שאני ראיתי. ואז הטרייד עלה קצת למעלה כי הוא מתבודק, הוא מגיע, עולה ויורד, וזה היה המצב שאני כבר לקחתי אותו החוצה. אז פה כבר לקחתי אותו החוצה. ניצלתי את כולו. עכשיו אם אנחנו נרד בשעה, שעה הוא נראה סתם כזה, כאילו לא רואים הרבה. אבל עוד פעם, רואים את הברים יפה, רואים את הבר הזה יפה פה. אבל ברבע שעה, אין כמו כניסות ברבע שעה, רבע שעה זה דבר מדהים. פשוט רואים את הכל. מה שיחק לי פה? קחו לי פה כמה דברים. שיחק לי פה שראיתי שהשוק פה מתחיל לרדת למטה, הוא ירד. זאת אומרת, זה כבר ביום הקודם הוא היה בירידה, הוא היה חלש, הוא היה מתחת לבולינגר, כל פעם הוא עלה קצת, נתן מכה קטנה, ובעיקר שהוא היה מתחת לקו הזה, ל-200, מתחת לקו של ה-50. זה הרבה מאוד משמעות. היה מתחת לקווים, הוא לא יצטרך לעבור אותם פה, הוא עבר פה, היה לו פה, איך קראנו לזה באחד השיעורים אפקס. היה לו פה מין אפקס כזה, למה? הוא גם נתן פה, גם הקו הזה יצר אותו, וגם זה יצר אותו. זאת אומרת, הוא היה חלש פה מאוד. מה היה הטרייד השני? הטרייד השני היה עוזי דולר. עוזי דולר היה אותו סיפור. היה אותו דבר. אני לא זוכר בטיימינג איך נכנסתי אליו. הוא עשה פחות, אבל באזור הזה נכנסתי אליו גם כן. גם כן, הוא עובר פה, אם אתם רואים את הקו של הבולינגר, מתחיל לרדת פה מתחת לקו של הבולינגר ומגיע ל-S1. סימן מאוד מאוד חזק, שהוא רוצה לעבור אותו. אני לוקח את האלכסון, אני מסתכל בעין, הרבה דברים אני רואה, קשה לי אולי קצת להסביר אותם, אבל אני רואה את הקו הזה של הקו האדום, איך הוא למטה, כל כך חריף. אגב, גם מתחת לפיבוט. הוא גם מתחת בדרך כלל, שמתי לב, אני לא יודע אם זה נכון לכל יום. אם הוא מתחיל מתחת לפיבוט, פוינט, הוא יישאר מתחתיו, אתם רואים פה מתחתיו. פה הוא עלה, אבל יום אחרי זה הוא שיחק עליו וירד. אבל רוב הימים שאני רואה, אם הוא מתחיל מעל הפיבוט, תראו מה הוא עושה, הוא עלה פה למעלה, נשאר מתחת לפיבוט, נכון? הגיע לכאן, בלילה הוא עלה, ביום הוא נחת על הפיבוט, דילג לפיבוט, דילג פה, הגיע לפיבוט, בדק אותו, ומפה ירד. ביום הזה הוא כבר היה מתחת לפיבוט. זה נותן לי אינדיקציה, זה לא דבר בדוק, אני בעין ככה רואה, נותן לי איזו תחושה בעין לראות את הפיבוטים. לא היה לי עד היום את הפיבוטים האלה, אני עובד עם פיבוט יומי, אז אני רואה אותו ביום. אבל תראו כמה שזה יפה. יש לו חצייה, אבל אז הוא מדלג, נושק אותו פה מלמטה, מאוד קשה לו. ואז הוא הגיע לפה, עלה למעלה, עוד פעם התחיל לדלג עליו. עכשיו אני תמיד, החוק הברזל שלי,
זה לא לסחור נגד השוק, לסחור תמיד שהשוק מתחת ל-200 ומתחת ל-50, ושיש לו שבירה, כמו פה. שבירה נהדרת. עכשיו, יש כאן שבירה כפולה. יש כאן שבירה גם של הבולינגר וגם של הכל. שעובר פה גם סופורט אחד, וגם המגדי מתחיל לרדת למטה. פה המגדי מתחיל לרדת, הוא הגיע לכאן, הוא עשה מין עוקף כזה, והוא מתחיל להיחלש. זה בשבילי סימן מאוד מאוד טוב. אם אני נכנס פה בלוט, תראו, זה $1,000. דבר מטורף לגמרי. טריידים מטורפים. קר על האוזי, אוזי זה מטבע משוגע לגמרי. בואו ניקח את המערכת ככה. אני הולך לסטאפ, מסתכל על סטאפ, רואה סטאפ כזה. כל השוק כרגע פה, הוא מעל ה-200, מעל ה-50, הוא יצא מעל הבולינגר. הוא כבר פה. אוקיי, אני תפסתי, יש לי סבלנות, מחכה לו, אני רואה שהוא כאן. אני רואה שהוא פה. אני הולך ומסתכל על המגדי, מה קרה למגדי? המגדי עוד לא נפתח. אני אחכה לו עד שהוא יעבור פה, אני אכנס מכאן. כי אני לא אכנס לשם, אני אחכה לו קצת, יש לי סבלנות, אני אחכה לו. אני רואה שהוא לא עשה רזיסטנט. הוא המשיך, אני אקח אותו מפה. אני רואה פה כבר שהוא נפתח למעלה, יש לי פה כבר פתיחה. פה החלופה כבר הייתה כאן. ב-ADX חלופה כבר הייתה פה. זאת אומרת, רואים, מכאן כבר התחילו הסימנים שהם הולכים לישון, והקונים מפה כבר עשו סימנים שהם הולכים לקנות. ואני עדיין באזור הזה, עוד לא קניתי, אוקיי? עוד לא קניתי. אני עדיין מחכה, אני מחכה. עכשיו, אני רואה שזה מתחיל, אני רואה שפה כבר יש לי סימנים שהוא מתחיל לעלות למעלה, הוא עולה. ואני רואה את ה-ADX בעצמו עולה. ה-DMI פלוס כבר עושה סימנים, ותראו לאן הולך ה-DMI מינוס. בוא, אפילו אם אני אחכה עוד פעם, בוא נגיד שאני אחכה עד לפה, לא נכנסתי. אוקיי, משכתי, נכנסתי פה. תראו את הפוטנציאל העצום. ואם אני אכנס מפה, עד שהשוק חצה את ה-20, $570. 57. 57 פיפס. 574, כן. 574. עכשיו, אני לא אומר להיכנס, נניח פה, כל מיני מקומות, כניסה מוקדמת. אני גם מחכה שהוא יעבור את האזור הזה. יש המון דברים שאני רואה אותם בעין, וקשה לי קצת להסביר אותם. נניח לחכות לעבור את העוקף הזה. אני רואה, אם הוא יעבור את העוקף הזה, והוא יעבור את הקו הזה, אני יכול להיכנס אליו. עכשיו, זה שהוא הגיע לכאן והוא ירד למטה, בשבילי זה עוד לא סיום. למה? כן עליו, כן, איך לא לצאת בזמן יותר מדי מהיר, שזה עדיין פה למעלה. עוד יש ריאקציה. עד שהקו הזה לא יורד פה למטה, עד לכאן, יכול להיכנס. וכאן דווקא הוא עלה למעלה, איך? ירד מצוין. לא, הוא פשוט בודק בממוצע ה-20. הוא נוגע בממוצע ה-20 כן, אני תמיד בודק בממוצע ה-20. ממוצע ה-20 אצלי. לא, אתה יוצא, יש לי סימנים לכניסה ויש לי סימנים ליציאה. ברגע שהוא סוגר מתחת לממוצע ה-20. עכשיו, עוד דבר שניתן לראות, אפילו אם הכרנו את מועד היציאה, כשאנחנו רואים את ה-D מתחיל להיסגר, זה גם כן סימן בשבילנו להתחיל לצאת מהעסקה. אפילו אם מתחנו אותה מכאן והגענו לפה, עשינו אפילו 61 פיפס, אפילו אם נכנסנו ב-0.1 זה $60, זה לא רע היום. אם נכנסנו בלוט זה $600. עכשיו השוק מיד מתהפך, אני מיד מתחיל לחפש עוד. אני רואה שהוא נחלש פה. עכשיו, יש מקומות כאלה אני רואה כבר פה שהמגדי, אבל עכשיו אתה נגד המגמה. המגדי עשה את החילוף. מה? עכשיו אתה נגד המגמה. בסדר, אני מסתכל עליה. אני הולך גם לפעמים, תראה, אני לא ממליץ ללכת נגד המגמה.
לא ממליץ, אבל יכול להיות שבגלל, יש לי פה סיבות. בגלל שכאן השוק, תראה, אני לא ער בשעות האלה, תבין. אני זוכר, עורר. אני זוכר את הטרייד הזה, וואלה, כמו שאני עורר. זוכר איך קוראים לי. יונתן, אני זוכר את הטרייד הזה. אתה נכנסת בו שורט, ויצאת פה בגלל ה-20. בגלל הממוצע 200. אתה לא זוכר את זה, אה? אתה בעוזי, נכון? כן. פעם הסוחר עליו. זהו, אני זוכר שנכנסת פה שנכנסת כאן ויצאת פה. לא זוכר. אני זוכר את זה יופי. מעניין למה. יכול להיות. אבל מה שקורה פה, קורה פה דבר מאוד יפה. יש חצייה של הפיבוט פוינט, והמגדי יש לי שאלה, מאוד שנייה. מאוד חלש למטה. אתה לפני זה, אתה כל הזמן פתוח עם גרפים של 15 דקות, או שאתה פתוח עם גרפים יותר גדולים ואז אתה ניגש אליו? יש לי או שאתה כל שלוש הזמן מחפש מסכים. את הסטאפ של ה-200 וה-50, ואז שיש לך מגמה כאילו ברורה, אתה מתחיל לחפש את ה-ADX. יש לי 3 מסכים פתוחים, כל אחד מהם יש מטה טריידר. על המסך הזה שאתם רואים עכשיו יש מטה טריידר של 15 דקות, על המסך שאני עובד עליו שעה, ועוד מסך בצד ימין, אם ראית את המערכת שלי יש לי עוד מסך אחד שיש עליו 4 שעות. ב4 שעות אני מסתכל, הוא קטן, אני מסתכל על השוק ואני פשוט עושה לי על השוק את כל הקווים, שאני רוצה לראות איפה השוק מתחיל, איפה השוק נגמר. אני עושה עליו קווים כאלה בגדול, לראות מה המגמה. כי אם השוק יברח לי, אני רוצה לראות לאן הוא יברח. ב4 שעות אני יכול לדעת לאן הוא יברח. פה אני לא רואה פה גבולות, כי אני נורא ברזולוציה פנימית. מסתכל ב4 שעות, ועל הגרף שעה אני פשוט רק סוחר. הגרף שעה נותן לי אני גם מסתכל על הפיבוטים, ועל הגרף הקטן הזה אני מסתכל, אני רוצה להיכנס לרזולוציות גבוהות, לפעמים אני פשוט מגביר אותו כל כך, עליו, אני רוצה לראות איך הוא חצה אותו, איך הוא הלך עליו, אני רואה את הדברים הקטנים האלה, את זה, אני סופר אותם, אני מסתכל, אני רואה שהוא הגיע לכאן, אני עושה 1, 2, 3, 4, 5, בוא'נה, לא יצליח לעבור אותו, למחרת אני בטוח שהוא כבר יפול, אני אותו לשורט, ואני יודע שהוא חלש. עכשיו, בעיקרון אז בכל האזור הזה לא הייתה לך בכלל סיבה להיכנס. הייתה לי סיבה נהדרת, אתה יודע למה? למה? אבל יש לך את שני הממוצעים האלה. יש לי פה את המוכן שלו לעלות. הייתה פה פריצה ל-ADX. יש לי את הקונים שפה לישון. יש לי פה סיפור מאוד מאוד יפה, שקונים שהלכו לישון, קוראים ושורטיסטים שהתחילו לעלות למעלה פה. יש לי פה מקום נהדר, אני רואה, תראה, בפלטה הוא מאוד מאוד קטן, למה? לאן הוא יגיע? הוא יגיע לכאן. אני רואה שהוא נותן לי בר שחור פה, אני עם האצבע על הכפתור, אני מוכר אותו. אני נותן לעצמי להפסיד. תראו איזה טרייד היה פה מטורף. עכשיו, למה טרייד כזה הוא טרייד טוב, מה שיש פה? כנס אליו, מאוד גדול. רגע, תעמוד, שנייה. אוקיי, זה אומר שהיית נכנס פה. יש פה דבר מורכב מאוד ומאוד מאוד חכם. עכשיו, למה? מבחינת השוק. השוק פה זה שעת בוקר. זה ממש שעת בוקר. אתם מראים בשעה כזאת, אתם רואים שהוא הגיע לקו הזה, עלה פה למעלה, נכון? אתם רואים שהוא דקר פה את ה-55. את ה-55. את ה-50 ולא הצליח. נכון? אבל איך אתם יודעים עכשיו שהוא יורד למטה? תראים על ה-ADX. ה-ADX פה, אם אנחנו לוקחים את הקו הזה, מכאן, כל האזור הזה, קרה פה דבר, ועם פה,
פה יש סיפור. ADX פה חצה למעלה, עבר 125 ל-36 ויצא החוצה, ואיפה? עוד לפני שהטרייד התחיל בכלל. תקלו איפה הוא עשה את זה. תראו לאן הוא הגיע בעוצמה שלו. זאת אומרת, אנחנו רואים שהולך לבוא כאן צונאמי מטורף של שורט. זה צונאמי מטורף של שורט. למעלה פה, המוכרים פה הם באקסטאזה של מחירות. עכשיו, לא יודע אם אתם מכירים את יש מין תורה כזאת, גם וייקוף מדבר על זה, שלפני ירידה יבוא נר אחד של בדיקה, ואז תהיה מפלה. אתם מכירים את החוק הזה? אני אמצא לכם את זה באיזשהו מקום. לא, זה לא משנה, אבל זה ברור. אוקיי, אבל ה-ADX... שהרבה פעמים הוא יחזור לך לממוצע 120. אוקיי, עכשיו תראו, לא היה פה ווליום, אבל תראו כמה שה-ADX מספר לנו פה סיפור כל כך יפה של משהו שעומד לבוא. תראו איזה יופי. הוא ירד, תראו מה זה, עבר 1, 2, עבר את כל ההגנות, הגיע לאיזה אזור חופשי פה, חזרה פה לתת לו נשיקה, עבר אותו קצת ונשאר מתחתיו לאורך כל היום בדשדוש מטורף. וזה יום המסחר בעצם. זה הפתיחה, וזה בעצם סתם הדשדוש עד לפה, זה הסגירה של הבורסה. ואתה היית יוצא פה או שפה? אתה כבר יוצא פה באיזשהו מקום, כי תראה, איפה הייתי יוצא? אני יוצא כשהבר הזה מתחיל להיסגר פה למטה, תקל עליו, כשהוא מגיע לאזור הזה, אני כבר יוצא ממנו. זה מספר לי, הבירה הזאת פה, מספרת לי, טרייד נגמר. זה ממש טרייד, ממש, עם ה-ADX פה, לראות את ה-ADX, תראו איזה יופי, זה איזה קלאסי, תראו איזה יופי, השוק מגיע לפה, נותן פה להקה למעלה, תראו איך הוא יורד פה למטה עד לכאן, זה איזה יופי. זה תוך מסחר, זה מסחר תוך... זה ממש יפה. אתה יכול להקפיץ אותו לדולר קד? קד? כן. דולר קד היום לא זז לי, אני אגיד לכם מה קרה היום עם הדולר קד. תראה אם אתה רואה משהו. דולר קד הדולר קד, הייתי פה, התחיל לעלות פה למעלה, הוא לא עלה למעלה, הוא לא עשה שום עלייה, ובאזור הזה אני כבר נכנסתי ממנו, ואז הוא נפל. אבל הסיבה שנכנסתי אליו הייתה כי הוא היה גבוה מהקו של ה-200, היה גבוה מהקו הזה. ב-ADX, תראו איזה עלייה פה ב-ADX למטה. אבל למה הכניסה? זו כניסה מאוחרת, היית אמור להיכנס פה. לא, זה לילה פה, זה היום של אתמול. לא הייתי פה בכלל. לא הייתי פה, אני ישנתי פה. אז אתה לא, אתה נכנסת יודע פה. מה, אני הייתי פה ער, אבל אני לא שכר. עוד משהו. אני לא אוהב לסחור בכל שעות היום, אני אוהב לסחור מ-11 בבוקר עד 5 אחרי צהריים. זה השעות שאני אוהב לסחור בהם. שעות שיש בהם הכי הרבה ווליום, קורה בהם הכי הרבה דברים ואין דשדוש. גם המכות הכי גדולות. יכולים לראות פה את הווליום. רואים פה שזה הפתיחה של השוק, זה הסגירה של השוק. יכולים לראות פה, זה הפתיחה וזה הסגירה, זה הכל. זה כל העבודה של השוק. מה, אני אשב פה, אני אחכה לקטנים האלה, אני רוצה לתפוס את המכה. אני רואה שהשוק עלה למעלה, ירד למטה פה, הגיע ל-200, הבולינגר נעלם לך שמה, בגלל הצבע. רואים את הבולינגר בכל הריבוע. אוקיי. סבבה. יש שיקול דעת, זה לא רק בולינגר וזה לא רק... יש כאן שיקול דעת. הקטע הוא שהוא עלה פה למעלה, ירד למטה, עשה את הבולינגר, הוא הגיע לפה, אבל הטסט הזה שהוא עשה פה, אני רואה שהוא עושה פה טסט, והטסט פה הוא על ווליום נמוך,
הוא לא מצליח לעבור פה, נכון? הוא יעלה למעלה בסוף, תראו. ברגע, כל המהלך הזה, אני לא רק מסתכל על הכנף, כן, אני מסתכל על ה... רגע, אבל זה לא מעניין אותך, יונתן. אתה, תראה, פה עוד אין לך סטאפ, אוקיי? מבחינת הממוצעים. לא, פה יש לי סטאפ נהדר. זה הסטאפ. למה? אבל ה-200 מעל ה-50. אתה צריך שה-50 יהיה מעל ה-200. נכון? אדום זה ה-50, סליחה. רגע. שנייה, אדום זה ה-50, נכון? אז כן, פה, כן, אדום אז זה. פה, פה אין לך, זה רק פה, בחצייה הזאתי, מתחיל להתבשל לך הסטאפ. זאת אומרת לא. שרק מפה אתה מחפש את הבונינגר פה והיית הסטאפ נכנס התחיל. פה. למה? אין לך, כן, הוא חצה מבחינת... פה, הוא חצה פה גם, הוא חצה פה, תראה איזה סטאפ יפה. תראה, הוא חצה פה גם את ה-50, גם את ה-200, הוא עבר פה את הרזיסטנט, תראה איך הוא נפתח לך פה, תראה כמה הוא עושה. כן, כן, פה. אבל זה יכול להיות חציית שווא, עד שה-50 לא חוצה לך את ה-200. אבל יושב תראה פה את בלול, לא? החצייה, תראה פה, הוא בא מלמטה, הרים אותו, תראה את הקונים, הקונים פה הלכו למטה עד לכאן כבר, תראה, הקונים הגיעו לפה, תראה, ותראה את ה... כן, תסתכל על הקו הזה, תסתכל על הקו הזה, תראה מה קרה פה, תראה פה, הקונים פה הקונים ויתרו, פה המוכרים ויתרו, והלכו כבר למטה, עד שהגענו לפה, למצב הזה, תראה איפה הם נמצאים, תסתכל בצד ימין, זה כתוב לך 14.9, תסתכל פה, כן, פה כן. זה, 14.9, תראה איך הוא ירד למטה, תראה את הקונים איך עלו, הקונים הגיעו כבר ל-26, ל-36, זהו, זה כבר הפסגה, אתה יכול לקחת פה את הטרייד למעלה, עכשיו, הייתי יוצא ממנו אולי פה, אבל הייתי עושה פה את 21 פיפס. אז זה לא רק להסתכל על זה, זה להסתכל על כל המערכת. אם אתם רוצים בכמה דקות, תקים את כל המערכת. אין מערכת היום אחר. כל המערכת מובנית, אני שם את האוזי דולר פה למעלה, האירו דולר פה, בריטי דולר פה, כל הדולר למעלה, ואחריהם אני שם את הדולר אינדקס. מטה שם את הקנדי, פרנק ואת היפני, ואחר כך את ה-S&P 500. אז כל אלה שלמעלה אני יודע שאם האינדקס מתחיל לרוץ, אז אני יודע האינדקס שהוא תמיד בכיוון שלהם. רגע, אני רואה אותו חלון, מה אתה מראה עכשיו? לא, אני מזכיר, את המערכת בצורה כזאת, אני מחלק אותה ל8 מסכים. מעלה אני שם את האוזי, את האירו, את הבריטי ואת הדולר, לא רואים. דולר אינדקס, לא רואים את זה. ומטה אני שם את הקנדי, את הפרנק ואת היפני, וגם את ה-S&P 500. עכשיו אני עובד בעיקר על 4 צמדים כרגע, צמצמתי את עצמי ל4 צמדים. לאוזי, לאירו, לקנדי ולפרנק. זה הכל. כי אותם אני בודק לפי שיטה חדשה. אני רוצה לעבוד בווייקוף. פס, איפה ווייקוף? חייב לעבוד עם האינדקס. אני לא עשיתי כלום. פה יש עוד איזה סטאפ לכניסה כאן. אני לא מבין מה מסובך. מה שמסובך לנו זה ככה. פה יש לנו ריינג'. פה אתה רואה שיש לנו ריינג', זה האזור שלו. כן. ככה, נכון. בכל הדעות זה האזור, זה מתחיל, זה מכאן, זה החלק העליון, זה החלק התחתון. נכון?
אחרי סיין אוף סטרנט יש לך LPS ראשון. עוד טראסט שני, זה היה ראשון. PS שני. טראסט שני. עוד פעם יש לך LPS. טראסט שלישי. כן? כשהגעת לפה, אין לך מה לעשות פה. למה? אבל הוא לא ירד מה-200, לא, אני אומר, כאילו, לפי הכללים היותר פשוטים. יש לך פה, אחרי טראסט ראשון, שני וטראסט שלישי, כבר אין לך מה לחפש. נכון, אבל עכשיו אני מסביר רק את מה שעבדתי בזמנו. היום עם כל הכלים שיש, יכול לקחת את הטרייד למקומות הרבה יותר רחוקים. פשוט היום תקבל יותר אומץ. כן, כמו שהיום עשיתי. באמת זה לא אומץ, זה פשוט ביטחון, כן. זה ביטחון, כן. אבל תראה את האזור כניסה הזה שהוא כבר מראה לך שאתה יכול כבר להתחיל להיכנס. אז אם רצית לראות, לבדוק, אוקיי, אתה יודע שתמיד יש איזושהי חזרה. חכה שהוא יגיע לכאן, תראה, יש כאן ריינג' בין זה לזה, יש לך ריינג' של 40 פיפס. אתה רוצה לתכנן על 40 פיפס האלה. אתה יודע שהוא עולה, אתה רואה פה את הכל מתחיל לעלות למעלה. אתה נותן לו לעלות למעלה, אתה נותן לו לעלות מעל הרזיסטנט אחד, מעל אחד, הוא חוזר חזרה, עושה בדיקה, הוא ירד למטה, אתה אומר, וואלה, אני מבסוט שלא נכנסתי שם. וברגע שהוא עלה חזרה והתייצב פה, אתה כבר יודע שזה כבר last point of supply. נכון, ואתה last point of support. ואתה כבר יודע שאתה יכול להיכנס פה, אתה יודע שאתה יכול להיכנס עד למעלה. ומפה אתה לוקח אותו, זה טרייד בטוח. אין טרייד יותר בטוח מזה. זה מפריע כל הטריידים בטוחים, מה קרה לך? רק שהשוק אוהב להתחרט. אז תשים סטופ. אם אין לך אומץ, אז אין לך אומץ, מה? קום בבוקר מחר ונעשה עוד טריידים. ואני אסחור גם מחר, ותראה איך עובדים גם מחר. מיום ליום אתה... יש פה גם המון תובנות שאני לא יכול להסביר אותם, יש פה איזשהו גל, תראו, יש פה איזה גל שהוא חוצה אותו ככה, חוצה אותו ככה, חוצה אותו ככה, זאת אומרת, אני פה כבר הבנתי מהקטע הזה מכאן, שיש פה גל, יש פה גם בטח, יש פה גם את הגל. עכשיו, פה גם בחשבון, שאני גם מסמן כל הזמן קווים, כל הזמן עם קווים, כל הזמן עם קווים. אני רואה איפה התמיכות שלי. תראו איזה תמיכה. תראו איזה תמיכה יפה יש פה. ויש פה significant volume. יש פה significant volume. יש לנו פה נקודה שהיא נקודה עליונה. פה אין לי נקודה. אז אין לי פה איפה לשים אותו. אז איפה אני שם אותו? שם אותו על זה, נכון? אז הגעתי לפה, זה לא נקודת כניסה? אתה לא יכול לשכנע אותי שזה לא נקודת כניסה. בטח שזה נקודת כניסה ואני לוקח אותה. פה למה? פה למה? פה? הגיע לכאן, הוא הגיע לריינג'. פה זה הקלאסיקה של התעלות. כן, זה הקלאסיקה של התעלות. הוא עולה למעלה, אני בכוונה לא שמתי לך אותה מקודם. ברגע שהוא ישבור לך, ברגע שהוא חוצה לך את ממוצע ה-10 אפילו, תשים פה ממוצעים קטנים, שסגר מעליו, אתה יכול לקחת אותו, התעלה היא כלפי מעלה. עכשיו, מה עוצר אותו? מה יכול לעצור אותו בדרך? יכול לעצור אותו איזה רזיסטנט כזה, או משהו שקיים פה באזור מאחורה. אבל מאחורה לא היה לו שום דבר שיעצור אותו. לא היה לו פה דבר כזה שהוא עולה מכאן, יורד לכאן, אז בסדר, זה עצר אותו כי כבר היה פה תעלה. זה מקום קלאסי, תסתכל. כמה דברים מתלבשים לך? לא. אין לך פה אפקס? תראה, יש לך 1, ויש לך פה 2, ויש לך את כל הקווים האלה 3 ו-4, יש לך פה ווליום עולה, עולה בעלייה. כמה עוד סימנים אתה רוצה? יש לך את המגדי עולה למעלה, יש לך פה פריצה אדירה של ה-ADX. אין לי עוד סימנים שאני יכול לתת לך להיכנס זה אחד הטריידים הנפלאים שבכלל אני רואה. תראה איזה יופי. טרייד עצום, זה טרייד ממש נהדר. אני לא אומר תכנס פה כי אתה לא יודע מה יקרה. אבל פה? מה, ברגע שהוא עבר... תגיד לי, יש לי שאלה, יונתן. למה שלא ניכנס, אתה יודע, איזה יום אחד בבוקר נקבע ונעשה איזה יומיים של, איך קוראים לזה, של כניסות לדוגמה, על איתותים שלך לדוגמה?
לתת מה, איזה למה יומיים, תן איזה צ'אנס יומיים אתה כבר ביום השני, היום בבוקר כבר הייתי להתחבר איתך. ראית? לא, אני מתכוון שכולנו יושבים, נכנסים, כאילו תרגול בטח, למה למעשה לא? בשוק רצון. חי. בטח, למה לא? רצון. אתם מקובל עליכם? אתם יכולים לקחת? לסחור יחד בשיתוף פעולה. אתם מקובל עליכם? כן, זה לא בטח. מקובל, זה רצוי. בשיטה של... ודאי. אני מוכן להשתתף למה לא? איתכם, אני לא... אני אבל מוכן להשתתף איתכם בשיגעון החדש. בשמחה. למה לא? זה נראה זה לי לא- פשוט הלכה למעשה. או שזה עובד, או שזה לא עובד. או שהפנמת, או שכן הפנמת, לא הפנמת. כי אם נסחור... הקטע אם שצריך לקחת את השיקול דעות, כאילו, אתה יודע, את השיקול האפשרויות, כן. של המחשבה שלך בזמן אמת. זה מה שאני רוצה לראות. כן. וואלה, אם יונתן, אתה יודע, אם אנחנו מתחברים לקטע של יונתן, אני רוצה לראות את זה בזמן אמת. לפני שכל הדברים האלה קורים. אוקיי. מבין? אני יוצר פה את ההקלטה. אוקיי. אתם לא ידעתם שהקלטתי בכלל,